שימי, תאמן או שבאתם רק לדבר? לא, לתאמן. בוא, תאמן. שחקן הראשון מכדרר את הכדור בסללום, מוסר לרן, רן עוצר לך את הכדור, אתה צריך לסיים לשער. אז שוער אנחנו צריכים בבקשה. יש לנו פה שוער? מעולה. יאללה, בריצה. אוקיי, ויצי קדימה, גול. מצוין, פס. רן. ו... הלאה, הלאה, גדולים, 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 הבא בתור בוא אליי. מצוין. יופי גדול. יפה. אחד, שתיים, בראבו. אבי, מתחילים מפה. מה אבי עושה? יש. כן? עצור, עצור. עצור. אתה יודע כמה זמן לא נגע בכדור? אבי? אה, בוא נחש שאני יכול. כמה זמן לא נגעת בכדור? 8 שנים. אתם יודעים שהוא יותר גדול ממני בשנה, והיינו משחקים ביחד באותה קבוצה, וכל הזמן אמרו שהוא יהיה השחקן כדורגל, אתם מבינים? הוא היה אמור להיות השחקן כדורגל, הוא היה המוכשר, המוכשר בלי האופי, אתם מבינים? כישרון זה לא הכל. אחרי שהוא פרש מהכדורגל, הוא החליט ללכת לבילויים ומסעדות ואוכל מכל הבא ליד, והגיע למצב שהוא ישמין בכוונה, שהוא יוכל להיכנס לניתוח. לא רצו לנתח אותו בכלל. אבי עבר ניתוח לקיצור קיבה, ו... יש לי פה שותפה. מזה, הנה, יש פה שותפה. הוא עשה ניתוח שהוא אמור להשתחרר יום למחרת, והוא נשאר שם 3-4 חודשים. זה היה מצב שהוא היה על כיסא גלגלים פתאום. אתה רואה אותו מניתוח קיצור קיבה להגיע לכיסא גלגלים. אתה רוצה לספר או שאני אספר? כאילו מה? נהייתה ליבי המוחית. לא קיבלתי ויטמינים, כמו תינוקות רמדיה. מתוך זה הייתי בטיפול נמרץ, ראיתי מת, היה פס ישר. הרופא יצא, אמר לו, נגמר אין חך. הוא היה מת. הוא היה במצב של קו אחד. אני יום לפני המשחק נגד באזל, בליגה אירופית, הייתי איתו בטיפול נמרץ עד 1 בלילה. התעוררתי צמח, רק העיניים יכולות לזוז. לאט לאט עשו לי שיקום, בית לוינשטיין שנה. אמא שלי תמיד התעקשה לא לספר לי את האמת בדיוק מה קורה, כי היא ידעה שזה יוציא אותי מריכוז בכדורגל. אני מגיע לבית חולים, כל המשפחה בבית חולים, כולם, אני אומר לך כולם, כאילו דודים, כולם כאילו יודעים שהמצב קשה ואני לא. תבין, כאילו, בשביל שהיא לא תפריע לי בכדורגל, ומאוד מאוד כעסתי על זה, כי יש דברים שהם מעבר לכדורגל. יש דברים שהם מעבר למגרש, מעבר להצלחה, מעבר וזה הדברים האלה. מאז אני פגיע מוחית, אם אתם שומעים, תכף תראו את הסללום. זהו. חבר'ה.